שלום אליכם. תושב פלורידה בשם ג'רי מייקל וויליאמס יצא בבוקרו של אחד הימים בשנת 2000 לצד ברווזים באגם המלא ושורץ תנינים. כשנעלמו עקבותיו ולא מצאו אותו, התחילו לחפש חיפושים קדחניים אחריו, ובאמת לא הגיעו לשום איזשהו מקור לבחון ולראות מה קרה לו. ולכן הגיעו למסקנה שכנראה הסירה שלו התהפכה, ושהוא נפל באותו האגם, והתנינים אכלו אותו לחלוטין, עד שלא נמצא שום דבר מהגופה שלו. אמא שלו, אישה בשם שריל, אישה זקנה, לא מצא חן בעיניה ולא הסכימה עם המסקנות האלו. כל עוד שאין לגופה, לא נחה ולא שקטה דעתה. ולכן היא יצאה למסע ארוך ומייגע לנסות למצוא את בנה. ראשית, היא עצמה פנתה לחוקרים בצורה פרטית והיא שילמה מכיסה. היא התחילה לכתוב מודעות מדי יום ולפרסם אותם במגזינים ובעיתונים המקומיים. נוסף לזה, היא עצמה הלכה והתראיינה בכל מיני רשתות חברתיות ותוכניות טלוויזיה. כולם באזור הכירו אותה היטב. היא יצאה מדי בוקר עם שלט גדול ברחובות העיר שביקשו ודרשו. השלט טען אם מישהו מכיר, אם מישהו יודע, אם יש לה איזשהו מישהו, איזשהו מושג מה קרה לבן שלה, שיפנה אליה. היא כתבה מדי יום מכתב לשליט העיר. כל יום כתבה לו מכתב חדש. לנסות ולמצוא מה קרה עם בנה. אחרי 200 מכתבים שהיא ראתה שהוא לא עונה לה, הפסיקה ופנתה לדרכים אחרות. האמא הזאת לא נחה ולא שקטה עד שהיא מצאה באמת, אחרי 20 שנה, מה קרה לבן שלה. היא מצאה אמנם שאשתו רצחה אותו, ולכן הגיעה למסקנות רק כשהיא מצאה באמת את הגופה. כזאת התמדה באהבה נמצא רק אצל הורה. רק אבא ואמא יכולים להתמיד 20 שנה ולעשות כל מה שבכוחם לנסות למצוא מה קרה לבן שלהם. אותו דבר בהפך. אם יש לאדם שמחה, לדוגמה חתונה, הילד מתחתן, הילדה מתחתנת, ההורים נמצאים עם כולם ברחבת הריקודים, קשה קצת למצוא מי הם ההורים, אבל כשנלך לביתם אחר החתונה, נוכל בקלות לזהות שהתמונה של הילדים נמצאת על הקיר, תמונת השמחה של החתונה נמצאת על הקיר, ואותה תמונה תישאר שם שנים שנים רבות אחרי כן. כך נדע שאלו הם ההורים, שהרי ההורים מרגישים את שמחת בניהם לתמיד. אצלנו בפרשה יש פסוק מעניין. הפסוק אומר שכשזקני ישראל ראו את האלוקים, כתוב שם שמה שהם ראו זה דבר פלא, ויראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. מה הם ראו? אומר ומסביר רשי שהם ראו לבנה תחת רגליו, ואותה לבנה הייתה לפניו בשעת השעיבוד, שעם ישראל היו משעובדים במצרים, לזכור צרתן של ישראל שהיו משעובדים במעשה לבנים. ואותה לבנה הייתה כמעשה השמיים לתואר, דהיינו, המראה שלה היה ברור וצלול, והיה מאיר כאור השמיים ביום בהיר. לרמז ולהבהיר לנו שאצל הקדוש ברוך הוא יש שני דברים. הקדוש ברוך הוא מרגיש את כאבם של עם ישראל, ולכן הייתה לו לבנה להזכיר לו את הלבנים שעם ישראל היו יגעים בהם. ושנית, אותה לבנה הייתה מהירה להראות ולהדגיש את השמחה שיש לקדוש ברוך הוא כשעם ישראל נגאלו ממצרים. אותה הלבנה שמביעה את שני הרגשות של הקדוש ברוך הוא כלפי עם ישראל, השמחה והצער, נשארה אצלו לעולמי עד. לכן הם ראו את זה אחרי יציאת מצרים. להודיע לנו שהקדוש ברוך הוא מרגיש את הכאב שלנו ואת השמחה שלנו לא רק באותו הרגע שאנחנו שמחים וכואבים, אלא לעולמי עד.
ועוד יותר, אצל אדם רגיל, כשהוא שמח הוא לא יכול להיות עצוב, כשהוא עצוב הוא לא יכול להיות שמח. אלו שני רגשות הפכים. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין דברים כאלה הפכים. הקדוש ברוך הוא יכול להיות שמח ועצוב עבור הבנים שלו באותו העת ובאותו הזמן. יותר מזה, אותה השמחה ואותו העצב אצלנו נשכח אחרי זמן מסוים. אצל הקדוש ברוך הוא השמחה והעצב שהיה לנו לפני הרבה שנים נשארים אצלו חיים וקיימים ברגע זה. הקדוש ברוך הוא מרגיש את השמחה והעצב שלנו בו זמנית לעולמי עד. זה פשוט בא להדגיש כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את הבנים שלו, את היחסים שיש לקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. זה יותר מיחס של אב ובן. וזה רק מביא אותנו למסקנה שכשם שהקדוש ברוך הוא מרגיש את שני הרגשות האלה, את שתי הדברים האלה של עם ישראל, את העצב, את הכאב ואת השמחה, כמו כן הקדוש ברוך הוא מרגיש את כל שאר הרגשות שאנחנו מרגישים. הרגשים של כאב, הרגשים של שברון, הרגשים של אדם שלא מרגיש מוצלח בחיים, מרגיש שהוא לא מצליח בשום דבר, וכולי וכולי. כל אותו הרגשים הקדוש ברוך הוא מרגיש בכל רגע ובכל עד, לא רק עכשיו, לא עולמי עד. זה הפלא של האהבה הגדולה, העצומה, האינסופית של בורא עולם לבניו. שבת שלום. שלום. שמי הרב שי תחן, ואני מקווה שנהניתם והחכמתם מהשיעור. אם יש לכם שאלה והלכה, פנו אלינו לבית ההוראה במספר 347-666-3467. זה מספר בניו יורק, ולכן תוכלו לשאול במספר של וואטסאפ, והרבנים של בית ההוראה ואני בכללם ננסה לענות לכם בהקדם. שבת שלום.